לגבי הקרן לישראל החדשה, אני אגיד את זה בשתי מילים, כי אני מבין שהזמן קצר. כן, לגמרי. הקרן לישראל החדשה היא קרן פוליטית זרה, היא לא קרן ישראלית, אוקיי? Mm-hmm. עכשיו, אין תופעה בעולם הדמוקרטי שארגון פוליטי זר פועל כאופוזיציה לוחמת וגלויה בתוך המדינה שמארחת אותה. אין לזה מקביל. לא יכול להיות שארגון פוליטי זר ממנף סוגיות בחברה הישראלית לרמה של פשעים נגד האנושות. כשמדינת ישראל מנסה לפתור את בעיית הבדואים בנגב, באים ארגוני הקרן ואומרים לא, זה טיהור אתני. כשמדינת ישראל נלחמת בטרור בעזה, אומרים לא, זה פשעי מלחמה. כשמדינת ישראל יושבת ביהודה ושומרון, אומרים לא, זה אפרטהייד. וכשמדינת ישראל מתמודדת עם בעיית המסתננים, אם בא הארגון הפוליטי הזר הזה, וממנף את זה לרמה של גירוש... שיגידו גם ששלדון אדלסון הוא ארגון פוליטי זר שנכנס לתוך המדינה. אבל מי מנפים את זה? יעלה מאוד שלדון אדלסון של גירוש של שחורים, והם לא מספרים, ואף אחד לא מספר שמדינת ישראל... אני מבינה שזה שנתניהו פעל בעולם נגד הסכם אוסלו, זו הייתה חתרנות מדינית? לא, אבל ההתאפלות פה, למה? בגלל הצבע האור שלהם? מדינת ישראל גירשה כמעט 5,000 מהגרים לא חוקיים מאוקראינה ומגיאורגיה. מדבר על זה, כי יש להם צבע אור אותו דבר. הקרן לישראל החדשה הגזענית, ומה שאתם עושים זו גזענות. זה נקרא סופט רייסיזם. שאינם אפריקאים, לא קולעים אותם, לא מקימים להם מתקן, מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית היא מדינה הכי טובה. הדיון הזה עוד יימשך במלוא עוזו. חייבים לצאת. תודה רבה.